עוד לא מאוחר מדי, עוד לא מאוחר מדי. תודה רבה. לעניין אחר לגמרי, סדרה חדשה בהוט, יוטיוברים בשירות פעילים חברתיים. בוא, זאת הכותרת, תכף נסביר אותה. במאי הסדרה הוא ברק היימן, עובדים על זה, כך נקרא את הסדרה, ואחד מכוכביה, הוא יאיר כוכב, מייסד ומנהל אומנותי של תחריר, שזה בר תרבות מזרחית. הסרט, הסרטונים האלה, מורכבים מהרבה סרטונים, נכון ברק? מפגישים את יאיר עם כוכב של הרשת. אחד מהסרטונים. אחד מהסרטונים האלה. עכשיו, אני לא ידעתי עד לפני חצי שעה בערך, לא, יותר. מה זה יוטיובר? תסביר לי מה זה, גם אתה לא ידעת. אז לא נעים לי להגיד שאני אמנם מחזיק מעצמי קול ואני חושב שאני בעניינים, אבל גיליתי שאני די זקן ופרימיטיבי. אני ביוטיוב רק שמעתי מוזיקה. ורק כשהתחלנו לעבוד על הסדרה הזאת ביחד עם גוגל ישראל וקרן לאוטמן ועמותת שחרית וערוץ 8 של הוט, אז אח שלי תומר, שביים את הסדרה ביחד איתי, אמר לי, תגיד לי, מה אתה כזה שחצן? האנשים האלה הם עושים דברים מדהימים. אמרתי לו, איזה אנשים? היוטיוברים, אתה לא יודע שיש יוטיוברים? זה אנשים שיש להם ערוץ יוטיוב משלהם. יש להם קשר בלתי אמצעי ישיר עם המון המון עוקבים. לכל אחד מהם יש עשרות, אם לא מאות אלפי אנשים שרואים כל דבר שמעלים, דבר מעניין ואינטליגנטי, דבר שטותי ואידיוטי, לא משנה, כל הדברים כולם מקבלים חשיפה של מאות אלפי צפיות, לפעמים מיליונים. ואנחנו חיברנו בכל אחד משמונת פרקי הסדרה, יוטיובר מוביל בישראל, ביחד עם פעיל חברתי או פעילה חברתית, שהם חלק מקבוצת אוכלוסייה. אז הוא על התקן של המזרחי מסורתי, נקרא לזה, ויש את קאסה האתיופית, ויש את ציפי בורנשטיין החרדית, ויש את כיפה חטיבונית מפרדיס. אז הוא יוטיובר? לא. הוא פעיל חברתי. הוא פעיל חברתי. והוא יגיד לך איזה המהפכה גדולה הוא עשה. ומי זה היוטיובר? במקרה של הפרק שלו, זאת יוטיוברית, שהשם האמיתי שלה זה מעיין רובין, ושם הבמה שלה, השם היוטיובי שלה, זה נועה פילטר. ומה היא עושה בחייה? מה היא מייפדת? מה, יש לנו את זה? כן, בוא נראה קטע. אני עדיין לא יודע לדבר בנועה פילטרית. למה? זה טיק טק לומדים. כן? כן. זה טיקטק לומדים. כן, קצת ככה בדיוק. כאילו במבטא פרחי כזה, אבל עם השיר. אתה אומר שאני פרחה? לא, במבטא פרחי. לא הבנתי. לא, לא, זה פשוט... אתה קראת לי פרחה? לא, לא. פרחה זה שם יפה. גם אשכנזיה וגם פרחה, זהו, נגמר הסיפור. זהו, זהו. מה? את הולכת עכשיו. הכל מיתוגים. הדמות שהיא בנתה לעצמה היא דמות של פרחה פקצה, וזה כאילו מבחינתי במקום מסוים יושב לי על איזה שהם נימים של הלעגה. או אלוהים ענה, ענה לי תפילתי, מתי ייגמר הסבל שלי. למה? אבל לא הזמנו גם אותה, אני לא יודע. גרוע מאוד. נעשה עוד אייטם שבוע הבא. אז מה הרעיון? אתה אמון על מסורת מזרחית, אמנם מאוד משתכנזת, כך אני למדתי, ושחזרת אל המוסיקה. משתכנזת מאיזה בחינה? ככה, אתה לעצמך... גדלתי בציונות הדתית. שהמשפחה היא מאוד... גדלתי בציונות הדתית, וקיבלתי טלפון, נעשה כזה fast forward, קיבלתי טלפון מהמשוגע הזה, ברק איימן, ואמר לי, אני רוצה להכיר לך את היוטיוברית נועה פילטר, שאני כמו ברק וכמוך לא... נועה פילטר. כן, זה השם הבמה שלה. כן. ומסתבר שגם לה יש אקטיביזם. והמקום הזהה שמצאתי ביני לבינה זה שבעצם בתחריר, המקום שבניתי בירושלים, שהיום הוא בעצם הלך צעד אחד קדימה למקום של חברת הפקות מאוד גדולה בתחום הזה של תרבות מזרחית, זה המקום שלה לתת במה. לאומנים במדינת ישראל קשה באופן כללי. בתפיסה שלי לאומנים מאוכלוסיות מוחלשות ומהתרבות המזרחית, האתיופית, תרבות ברית המועצות, קשה מאוד לתפוס במה בקדמת הבמה. ואני באתי כדי לתת את הבמה. נתתי אותה במשך 4 שנים בלב שוק מחנה יהודה, והיום בהפקות הגדולות שאני עושה, כמו סליחות מסך תחריר שיהיו בערב... מה המודל הכלכלי? וואו, המודל הכלכלי בשוק היה לנסות... לקבץ לדבות. כן. במחלקת החינוך של עיריית ירושלים. עזוב אותך מעיריית ירושלים. טוב, נו, בסדר. בגדול למכור את הבירה, לתת לאנשים ליהנות ולהשתמש באמצעי הזה של בר ושל הנאה מבירה ומאלכוהול. ואתה נפגשת איתה, מה קרה שם? היא מייצגת באשכנזיות תל אביבית? היא בגדול בעיניי... בלפור, קהילת רוטשילד, מה הרעיון? בגדול בעיניי מה שהיא הצגה ומה שהרבה מאוד, אני
שאני שומע גורמים בחברה הישראלית אומרים זה את ההכחשה כלפי זה, או את הסוג של להגיד זה היה פעם, זה כבר לא קיים היום, זה לא באמת רלוונטי. אין אפליה כלפי תרבות מזרחית, אין אנשים שאומרים אנחנו בווילה בג'ונגל, אין אנשים שאומרים אנחנו בווילה בג'ונגל, פה תהיה תרבות אירופאית והמוסדות הממומנים של המדינה ייצאו החוצה אך ורק תרבות מסוג מאוד מאוד מסוים. אז על זה בסוף השיחה שביניכם, וזה הוא בעצם עיקר העניין. אבל החיבור בינינו הוא אקטיביזם. ובכל פרק יש 8 פרקים, הם כולם זמינים לצפייה גם ביוטיוב אגב, עולים גם בערוץ 8 של עוד שבוע הבא בתור סרט. בכל פרק יש קלש כזה, יש קונפליקט בין היוטיובר לבין הפעיל החברתי. יאללה, עשינו לכם קדימון, אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה לך. תודה רבה. אלי רחלין באולפן החדשות, תודה רבה שצפיתם בנו, ערב טוב. תודה ירון, ערב טוב גם לך. ומיד במהדורה המוקדמת, יממה לאחר ההחלטה של בג"ץ, מבהירים החרדים.